אמרנו שקודם כל, קודם כל נראה חוסי. אז מיכל, רגע, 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 לא. רגע, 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 רגע. רגע, אורי מצלם. אורי מצלם. אורי אחרי, תמיד. כל הזמן. חג שמח. חג שמח. פסח כשר, ונרי, ופורח, וחג אביב שמח. אנחנו ממש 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 מאושרות, אנחנו מאוד מתרגשות, נכון? מתרגשות מאוד מאוד. זה פעם ראשונה, ומקוות שמקווים שיהיו עוד הרבה כאלה. וזה בעיקר בעיקר בשבילנו, בשבילכם, בשביל כאות תודה. הבעל הרעיון, יוזם הרעיון, אבי, תרחיית המתנדב שלנו, אמר לנו מה... שמגיע כל שבוע כמו שעון לאריזה. יפה. אז אמרנו שקודם כל נעשה איזו הצגה קצרצרה שלנו, כי כל אחד מכם פחות או יותר מכיר אחד או אחת מאיתנו יותר, ואת השאר פחות. אז סמדר? אני סמדר, מי מאוד. אני חלק מכירים חלק לא, אבל אני בחלק השקט יותר. סמדר יום מיבנה. צנועה. גרביון. כן. צנועה. אני אורלי. הרוב מכירים? כולם. וואו, זה אחד הערבים המרגשים, אני חייבת להגיד, שהתחלנו עם הדוכן, זה היה, אמרנו דוכן כרך למי שצריך. אני בדיוק סיפרתי להם. וזה היה... לפני שנתיים. להכין, לקחת את הכרך, ואז מי כרך זה הפך לפסטה ולשתייה ולזה. אז הקורונה באה ושינתה את הדברים, ואנחנו כאן היום. אנחנו מחלקים מעל ל-30 משפחות כל זה, וכל אחד ואחד מכן, וגם חלק מאלה שלא הצליחו להגיע, באמת תורם בצורה כזו או אחרת, לכם מגיעה תודה, לכל החברות, החברים פה שאיתנו. תודה. ולבעלי שסובל את כל השיגעונות שלי. כבר זורם. כל דבר ודבר הוא איתי, אז... תודה רבה, אני אבא, ואני רוצה להגיד קודם כל תודה לאורלי, כי בזכות אורלי כולנו כאן, היא הייתה יוזמת הרעיון של הדוכן למי שצריך, צריך למי שצריך, ברגע שהשתנו הדברים אנחנו ארזנו למשפחות בחצר, בחנייה, בחצר של אורלי, זוכרת ממש ברחוב, ולא אורלי כנס. זה אמור מפיצד. כל הפיצות. עכשיו, מעבר לכל... ידעים לנו כוס יין. בקיצור, אנחנו כבר שנתיים וחצי ביחד, אנחנו נפגשות כל שבוע, ובאמת אנחנו... משלימות אחת את השני. איך הגעש לי יחד? מה? איך הגעש לי יחד? אז זהו, אז... לא, האמת, שנר אמרה לי, אנחנו גרות לא רחוק. ואז שנר אמרה לי. יש שמה. היא אמרה לי, את יודעת, יש כרך למה שצריך, מה את אומרת, אולי נלך? לא, אני אמרתי ככה, אני רק אשחזר ככה, אני באמת חיפשתי הרבה זמן איפה לתרום ואיפה להתנדב. אני גרה בכפר הנגיד, שנל, שנל מור, אבא גרה במושב, במושב מישב. הרבה זמן חיפשתי, והילדים קצת גדלו והתפניתי, ואנחנו כולנו עובדות מאוד קשה, גם אני. ופתאום התפנה טיפה זמן, ואמרתי, אז אמרתי לב, אני מחפשת. ושמעתי על כרך למי שצריך. התקשרתי לאורלי. היא אמרה לי, תבואי, אבל לא בטוח אני אגיע, זה היה בדיוק להתחלה. היה קר, היה חורף. היה חורף, אחד המשפטים ששנל אמרה, לא משנה, גשם, גשם, שערה, שרב, אנחנו שם. אמרתי לה, את באה. וואי, אם את איתי, ויש איתי מישהו, כי כל הזמן היתר מתנדבים, אחד אמרת, לא, תקשיבי, היום יש גשם, אני לא יכול. ושנל, אתם, אני זוכרת את המשפט הזה שאומר. אמרתי לה, את באה, אם את זכת, אני באה. אבל באותו תחום, אני אמרתי. נכון. ושלושתנו הגענו באותו יום פעם ראשונה שהיה מתאים. אז זהו, אז מה שאני רוצה להגיד זה ככה. יש פה, יש שירים על זה, יש פה מרקם אנושי כאן, ותכף אנחנו נגיע גם לאלי, ויש פה מרקם אנושי, נשים, גברים, חילוניים, דתיים, מכל הגילאים, מכל הגוונים, וזה פשוט, באמת, באמת, זה האור, זה הטוב. זה מה שמניע אותנו. אנחנו כל יום חמישי באות לפה אחרי שבוע של עבודה, שאנחנו עובדות בעבודות שלנו, בבית, וילדים, אתם יודעים, בבעל.
גם צריך להשקיע. ואנחנו במהלך השבוע גם עסוקות בלהתאים קצת קצפים, ורצות לקנות מצרכים, ופירות וירקות שיהיה למשפחות. מאוד משקיעות. אנחנו באות לפה, אנחנו פשוט מתמלאים, באמת, כולנו מתמלאים באור, ונכון, מי שמגיע מרגיש את זה. זה יש פה משהו טוב וכיפי, וזה הרבה הרבה בזכותכם, גם מי שכאן וגם מי שלא הגיע. והאירוע הזה, אני אגיד לכם תודה. פשוט תודה, ותבורכו. מרגש. אני רוצה רגע להגיד גם תודה לאלי. אלי איתנו מהקריירה, הוא עוד לפנינו. יחד עם אורי. יחד עם אורי. ערב טוב, אורי אלי. אני התחלתי את המיזם עם אורלי, בדוכן שהקמנו בבנק פועלים, וכמו שאורלי אומרת, זה התרגשות, להגיע למעמד כזה ערב, זה לא מובן מאליו. אורלי, אני זוכר, הגיעה עם הבת של אלינוי, קריחים מהבית, אני אגיד לך. עמדנו במשך שעתיים, לימי עומדי. גם אנחנו הכנו קריחים. הכנו מדוכן, והדוכן התפתח, ופתאום אנשים הלכו לסופר וקנו לנו, ואז הגיעה הקורונה, וסגרו אותנו בגלל הקורונה, אבל אמרנו, על ייאוש, אנחנו נעבור לאריזת סלי מזון, והתחלנו מקצת משפחות, וקצת זה גדל. וברוך השם. זאת האמת. השתבח שלנו. התחלנו לחפש את האנשים שבאו אלינו. נכון. של הגריך למי שצריך. זה מיזם ארצי. על הסלים. התחילו כל הארץ. אבל אנחנו עשינו את הדבק ליאמי. היו משפחות שבאו לדוכן, הם היו באים, ולא מצאנו אותם. היינו מחלקים. למשפחות במקום, והיינו עובדים גם ולוקחים למשפחות. גם מהקריח למי שצריך, היה תמיד סלי מזון למשפחות מסוימות. זה מה שאני אומר. הדוכן היה בבנק לאומי, מי שיצא והוציא כסף אמר, צריכים אולי כסף, כי אין לי, אני לא צריך קריח. תיק נתן, פתאום נהיה כסף, אז התחלנו לקנות ירקות, פירות. והדוכן היה קריחים, ירקות, פירות, שימורים. כל פעם, יש לי, אפשר לתת לכם בעשר, ואנחנו מוצאים מהבנקה אלינו. ואיפה זה? איפה הוא? עכשיו לקרוא לנו, איפה אריאל? שהיה כל פעם בא, מביא לנו סביב. וככה נולד הרעיון, זה אוכל חוץ מקריחים. שתיים שהם היום לא איתנו, ושיהיה לזכרם, אתי אסתר ברק וחיה אלבו, שהם גם היו איתנו עוד מולנו ממש, מההתחלה, מהקראת. אז ברוך השם, כמו שאתם רואים, אנחנו היום כבר אימפריה, אורזים ל-30 משפחות, אבל כמו שאומרים, תודה למשנים, לתורמים, אני ממש מעריך את זה. כל תורם, כל תרומה מוצאת בקומה, כל משפחה מחכה בציפייה לקרטון, לפיצה. שמחה, אני ותודה לפיצה. תודה רבה. זה השותף שלי. לא משנה, זה לא משנה. זה יורד גם איתו. אנחנו אומרים קודם כל תודה. תודה על העזרה, כי בלי זה לא היה לנו כלום. וכל אחד עושה את המאמץ, ובסופו של דבר מאמץ קטן ועוד מאמץ קטן ועוד מאמץ קטן. מביא אותנו לדבר הנפלא והטוב הזה שקורה פה. יש לי משהו להגיד. ולדוד, עכשיו כל אחד יגיד. מתפללה בתרחסת. יש את היין קודם? יש לנו את דבר... רגע, שנייה. לדוד, ומתפללה בבית הכנסת, שמארחים אותנו פה, ואנחנו יודעים שלבם זה אולי לא... תודה רבה, אני... מכל הלב עושה את זה. כן, ומצאנו פה בית חם, גם אורי הזמש בית חם. ואורי ששידך על השולחן. אני רוצה להגיד דבר אחד. היום הבאתי עם מישהו, אולי אתם מכירים אותו, אלי ללזרי, מאחים ללזרי. הבינו איזה מנורה גדולה לפה, אי אפשר להרים אותה לבד, אז הוא עזר לי עד לפה. ונכנסנו לפה, אמרתי לו, תבוא פה ביום חמישי, תראה מה הולך פה. איזה... אימפריה, כמו שאת אמרת, מה הולך פה, כל זה מלא ארגזים ומשפחות וזה. הוא אמר, ממש, בא לי לפחות שאני שמעת להורים את הדברים האלה. והוא מתרגש מדברים כאלה, אז אמרתי לו, אז תבוא תראה מה הולך פה. ונשמח, ברוך השם. לפני שאנחנו מסיימים, יש לנו גם את דבר המתנשבים, וגם מאחת המשפחות שלחו לנו. משהו קטן, אז... אפשר לתת את היין? ברור. אני אומרת לחיים. ברוך אתה, אדוני, אלה מכולם, בפי הגפן. לחיים ולבריאות.
אז ככה, אנחנו פה... לחיים. לכל צוות, כל הצוות המקסים פה. כל אחד ואחד. כל נתינה היא מתנה, תודה על הזכות המיוחדת שניתנה לנו לעזור בארגון אריזות המזון ושנועה למשפחות היקרות. נתינה זו מצווה גדולה, וכל הנותן בעצם גם מקבל כפל כפליים. תודה לכל הצוות שמוביל את העשייה המבורכת, בראשות שנל, סמדר, איריס, אבא, אלי, וכל אלה שלא ציינתי אותם. תודה לכל המתנדבים בני הנוער, וכמובן לכל התורמים העיקריים שבזכותכם אפשר לקיים את המצווה. בברכת חג שמח וכשר לכולן, חג חירות, פריחה ושגשוג. שמרו על עצמכם, נתראה בנתינה הבאה. אמן. תודה רבה. ויש לנו ממשפחת חורן, כתב ככה, אמן. מתנה מאוד שלום לכולם. בימי הולדת מקבלים מתנות שונות ומגוונות. העיר הקדוש ברוך הוא את עיניי וסייע בידי להעניק לאשתי מתנה, סליחה, זה השיר שהוא שר, סליחה, הוא גם זמר. לכל מתנדבי נתינה עם מתנה, יישר כוח גדול על כל המפעל הגדול בו אתם שותפים. אשרי מי שנתינה היא חלק לא נפרד מחייו. חכמים אמרו במדרש, גדול המלבין שיניים לחברו. אתם זוכים להביא חיוך לכל כך הרבה משפחות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. אשרי מי שתורם מעצמו לאחרים. עניין מבורך זה הוא ביטוי ברור לאהבת ישראל השורה בתוככם. אנו מאחלים לכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם תמיד כוחות בריאות ושמחה, יאריך ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים על כל מפעלכם האדיר. תבורכו מפי עליון ושכל אשר תעשו תצליחו. מודים לכם מעומק הלב על הכל מאיתנו. אני רוצה גם להודות לרונן, אדי וכל מתנדבנת חנות שנייה וחצי על כל העזרה שהם עוזרים לנו. זה עזרה אדירה, באמת באמת תודה. זה נותן לנו ביטחון. לגמרי, זה נותן עזרה שבועית קבועה, זה ביטחון לאדור לארגון. אדור, רק מילה, אדור הוא... זאת הייתה הכוונה. אדור משנה הקבוע שלנו. ואפשר... קבוע, כבר שנה וחצי, לדעתי, נכון? אני רוצה רק להוסיף כמה מילים בשם שנייה. לא, לא, לא. לא, לא, לא. אז שנייה וחצי עובדת, זאת אומרת, כמה מילים כדי שתשמעו, ואולי זה ייתן לכם רעיונות למישהו. אנחנו, החנות ממוקמת בבוכניס, בנבד החבצלת, אנחנו מקבלים תרומות של בגדים, כלים, וכל מה שאנשים לא צריכים בבית הם מביאים לנו. אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה כל השבוע, אנחנו ממיינים, מסדרים, החנות נראית מדהימה, ואנחנו מוכרים את הפריטים ב-10, 15 שקלים, משהו כזה, ואת הכסף אנחנו תורמים בחזרה. וכמובן, כשמזדמנת לנו מצווה כזאת, אין טוב ממנה לעשות. אני רק רוצה להגיד שזאת לא המקום היחיד שאנחנו, יש כמה זה. עכשיו בדיוק רונן מספר לי שאנחנו, זה כבר לא שנה שלישית, בר מצווה לילדים וכו' וכו'. בתי ספר, גני ילדים, גם טיולים לילדים. זה רק טוב, מוסיף על טוב, מוסיף על טוב, מוסיף לבונה ומוסיף איזה כן. בדיוק, אז כשקיבלנו את הפנייה שלכם, אנחנו החלטנו להגדיל אותה. ולא להישאר במסגרת המצומצמת שביקשתם, ולכן החלטנו על התחום הזה כדי שבאמת יהיה משמעותי, אחרת זה באמת... אז אני מקווה שאנחנו באמת, איך אומרים, נוכל להמשיך ולעזור גם לכם, גם לאחרים. ותודה רבה לך. אני אגיד גם מהצד של המשפחות שמגיעות לחנות, והם אומרים שהם חווים את חוויית הקנייה בסכומים שהם יכולים. שמי, יש משפחות שמגיעים. זה נותן להם... זה לגמרי משהו אחר מבחינתם. בוודאי. כל מי שמגיע לחנות ויכול להגיע לחנות הזאת, זה... הבגדים שנתלים בחנות בסוף, אולי 20% ממה שאנחנו מקבלים. אנחנו מוכרים טונות של בגדים, בטונות, אני מדבר לא סתם. טונות למחזור. טונות למחזור. למטרות מחזור. למטרות של מפעלים ועולם שלישי. ואולי 20% מהבגדים נתלים בחנות. כל אחד מאיתנו יכול לבוא, לקנות שם בגד. שזו גם תרומה. שזה גם תרומה וגם יכול... בגד טוב. בלי להתבייש, בגדים חדשים ממש. אני כבר לא מדבר על זה שהחנויות פה ביבנה,
אנחנו כבר 11-12 שנה. זאת השנה העשירית. עשירית. 11 שנה. החנויות פה ביבנה, כל פעם שהם מסיימים שנה, שנתיים, הם כבר מעבירים אלינו את הבגדים שלא נמכרו. את מה שלא נמכר. בתוך השקיות עם הטיקטים, הם נמכרים אצלנו בגרושים. נכון. אז שווה לכם לבוא. אז זה עוזר מכל הבחינות. זה נהנה וזה לא חסר, ככה אמרו חכמים. אז ככה, כמה מילים. קודם כל מרגש לראות את כולם. בדרך כלל שבאים רואים את ממש את האנשים, יותר נכון, הפועלות ואת אלי, שם שמובן. אז ככה לראות את כולם זה באמת מרגש, לפני חג החירות, החופש, הכל. אני ברוך השם, אני ככה מיד על הלב. רציתי לעזוב כמה פעמים, לא בגלל שאני לא רוצה, בגלל שאני לפעמים ממש לא יכול. ומפאת הזמן, מלא עיסוקים ברוך השם. אבל לשמוע את המשפחות שאתה הולך אליהן, והילדים מחכים ככה איזה 8 ילדים קטנים, מסתכלים, וואי, וזה, לפעמים מביא טיטופים, מסטיקים. לא גילית עליו. וואי, איך המסטיקים, אתה לא יודע איך הילדים מחכים לך. וזה פשוט שובק את הלב, וזה ממש עושה נחת רוח. אז קודם כל, תודה רבה לכם על הזכות שנתתם לנו, לכל מי שפה שיכול לבוא ולתרום. וכן ירבו בעזרת השם, ככה אנשים הבאים שבאים ועוזרים ותרומים, זה ממש היופי של עם ישראל. אז תודה רבה לכם ושיהיה חג שמח. חג שמח. חג שמח. עליזה. עליזה מילה, כן. אני מדברת בשם עצמי, אני מתנדבת פה, ולא תמיד יוצא לי לבוא ביום רביעי, בשעה, ביום חמישי, לא תמיד יוצא לי לבוא, אבל אני יודעת שהצוות הזה, גשם, שמש, כמו שהיא אמרה, יום, לילה, אם, בשעה הקבועה, מגיעות ובאות ועושות ומרימות את זה. וזה לא מובן מאליו. ולכן אני אומרת, תודה רבה, זה מדהים. ותודה לך גם על ההוליות של הוגיה. תודה רבה לכם. תודה, חבר'ה, חג שמח. איזה כיף שאנחנו יכולים להגיד תודה אחד לשני, יחדים לרביעי. רגע, אריאל. שדל וקשני, פה שאני אגיד משהו, אז אני גם אגיד איזה משהו קטן. אז באמת, לפני שנתיים זה התחיל הכל, כאילו שהיינו בחלוקה בקורונה, אז היה את החלוקה המרכזית עם אור, כמו אתם זוכרים, ששנה הייתה משנת שם על ה... גם נזקקים וגם מבוגרים לכל מי שצריך בקורונה, והיה כאילו מאוד מאוד אינטנסיבי, ואז פתאום שדל בא להם אחד הימים האחרונים של ההתנדבות, כדי אני שם לה דברים ברכב שהיא מעמיסה, הייתה מחלקת, אז היא עושה, אתה יודע, גם לנו שזה מיזם, קריך למי שצריך, אם אתה יכול לבוא, אני אמרתי, וואי, וכאילו, זה עומד להיגמר, איפה נמשיך את כל החסדים, כאילו, את כל מה שעולה. אז כאילו, אמרתי, יופי, יש משהו קבוע, כל מיני 50, ממש אהבתי את זה. אז באמת, כל עוד מההתחלה, כאילו, הגעתי וראיתי את הקריך למי שצריך, כמו שזה שם בצד, ואיך זה התפתח, איך כאילו, אורלי, איך זה היה בא... במקום שלה, ואז יצא לי לחשוב, כי שיותר הכרת אתכם לעומק. סמדר, אחר כך סמדר. אחר כך סמדר גם כמובן. סמדר. ויצא לי לחשוב, כאילו באמת, אני אמרתי גם לשנל פעם אחת, לראות את הפסיפס הזה שיש כאן, יש משהו מאוד ישראלי, כאילו. איך כאילו, שאחר כך הכרתי את טבע וסמדר ואת אורלי ואת כולם את שנל, כאילו כל אחד בא מרקע אחר, מקום אחר, ואיך הוא נותן את הפן שלו, ויש כאן משהו מאוד מאוד מגוון של הפסיפס הישראלי, וזה מאוד יפה. ולהגיד כאילו באמת תודה, כי אתם אנשים שעובדים, ילדים, וכאילו אנחנו באים רק ליום חמישי, משהו הקטן שאנחנו עושים, אני בכל אופן, אבל אתם גם עבודה, גם ילדים, גם משפחה, וזה גם לארגן את זה, אני מאמין, כאילו זה עוד הרבה לפני חמישי, את כל התרומות, ומשנים, ולוגיסטיקה, ושהכל יתקתק כמו שצריך, אז באמת באמת תודה רבה לכם, זה לא מובן מאליו. ויש כאן, ומה שאמרתם, משהו מאוד ישראלי, כאילו זה מתקשר למה ששלוש תפילות ביום אנחנו אומרים בתפילה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. ואנחנו חותמים בסוף הברכה, ברוך אתה השם, אחרי הכל, מגן אברהם. אז כאילו יצא לי לחשוב ולמדתי גם קצת, למה דווקא חותמים אחרי שלושת האבות דווקא מגן אברהם? כי המידה של אברהם זה חסד כידוע. ויש כאן משהו שמלמד אותנו כאילו, לאורך כל הדורות, זה לא משנה מה יהודי, חרדי, אשכנזי, ספרדי, דתי, מאמין, לא מאמין, זה טבוע בנו, המידה של החסד, זה לא משנה איפה אתה, איזה מקום אתה בעולם, אם יש משהו שהוא מאוד מאוד יהודי וישראלי, שאי אפשר לפספס את זה בכלל, ואנחנו רואים את זה כאן ממש כאילו בחוש. זה העמידה של החסד. אז כאילו זה מדהים לראות את זה. ועוד נקודה להגיד עכשיו על הפן של ה... שמה שאני כאילו רואה, מה שאני מביא למשפחות, כמו שהוא אמר, שאתה חושב שכולם כאן ידעו, גם התורמים וגם מי שכמובן, המארגנות כמובן. ואמר שאני מגיע ויש משפחות, כמו שהוא אמר, ילדים ממש רצים ומתנפלים על כל הדברים. זה לא רק יפה גם שזה לא רק נגיד שמן לסוכר ודברים מאוד בסיסיים, זה גם דברים מאוד מגוונים, שזה ממש הם מתלהבים. וגם אין לכם מושג כמה ברכות, כל יום חמישי אתם מקבלים כאן כולם, כאילו, כל פעם באות עליי המשפחות, שמברך אתכם, ואת מי שתורם, ומשנה, והיום מישהי שאני מביא אליי, התקשר אליי, סתם, אני אגיד לך שמח, אתה לא מבין כמה זה עוזר לנו ואין לכם מושג,
וזה כאילו כולכם כאן, כל מי שגם משנה, התורם, הורס, כל מה שהוא עושה, אתם כל הכם משנה שאתם מקבל את הברכות, אז אני מעביר את זה לכולם, הם מברכים אותם בלי סוף. ברמה אפילו שמישהו אמרה לי שכאילו, היא עושה את הקניות אחרי שהיא מקבלת, להבין כאילו מה היא צריכה לקרות לשבת כאילו. אז זה ממש כל דבר שאנחנו עושים, אפילו אם זה נראה לפעמים משהו קטן, זה דבר עצום כאילו של משפחות. אז תודה רבה לכולם. חזק וברור. אני רוצה רגע להוסיף עוד משהו על הדבר הזה. אנחנו כשהתחלנו לעשות את הנושא של הנתינה, אמרנו, אנחנו לא רוצות להביא רק מוצרי יסוד. להפך, אנחנו רוצים לקנות ולהביא את הדברים שאולי משפחות לא יקנו. לא קמח זה, יש לנו תמיד פירות טובים וירקות, ועגבניות שרי וירק וחסה. הם ממתקים לילדים וטוטים. אנחנו משתדלים שזה לא יהיה כאילו רק בשביל לאכול, רק הישרדות, אלא הרבה מעבר לזה. כשמשפחות לא יקנו, זה הדגש שלנו. לפני שבועיים חילקנו תותים, עגבניות וחילקנו תותים. נכון, תותים אור. התקשרה אליי אמא בשעה 10 בלילה. היא אומרת לי, את לא מבינה מה אתם עשיתם. היא אומרת לי, הילדה שלי ביקשה ממני תותים. הלכתי 25 שקלים, אני לא יכולה להרשות לעצמי. אמרתי, תקשיבי, אני אעשה לך קומפוסט, אני אקנה לך שימורים או משהו כזה. היא אומרת, והבאתם את התותים, והילדה לקחה את הקופסת תותים, והתחילה לקפוץ ולצעוק בבית, יש, השם שמע את המשאלות שלי והביא לי תותים. זה היה המילה, וקשרתי לב, אמרתי, את לא מבינה מה את עושה. יאללה, חבר'ה, תודה רבה. ביי, ביי. תודה רבה. אתם מוזמנים עדיין להתקבל, יש מלא. יש מלא. תודה רבה.